אתם מאזינים לוויינט פודקאסטים. בישראל כבר נערכים לציון אירועי האבל והזיכרון במלאת שנה לטבח בשבעה באוקטובר ותחילת מלחמת חרבות ברזל. פרק הזמן שחלף מאז השבת השחורה מאפשר לבחון את ההתמודדות הנפשית עם הטראומה והפוסט-טראומה של האנשים, המשפחות, הקהילות ושל המדינה כולה עם האסון הכבד. ברקע, תלונות של פגועי נפש, במיוחד במסיבת הנובה, על הפסקת הטיפולים וצמצום התמיכה בהם. מצבם של מי מאלו שנפגעו בנפשם הוא המורכב ביותר? איך בא לידי ביטוי פוסט-טראומה בחיי היומיום של הנפגעים? האם באמת הייתה עלייה במספר מקרי ההתאבדות? מה הקשר ללקחי השואה? וגם, האם מדינת ישראל כולה מתמודדת עם פוסט-טראומה לאומית? אני רועי כץ, וזאת הכותרת. אתם יודעים מה הילדים שלכם אוהבים, אבל יותר מזה אתם יודעים מה אתם צריכים. אז למה לשבור את הראש? ייכנסו עכשיו לאתר איסטה, או חייגו 03-7x7 ותתחילו לארוז. חופשה משפחתית מעולה מתחילה עם איסטה. שלום לפסיכיאטר הראשי של שירותי בריאות כללית במחוז הדרום, שלום לדוקטור צחי בן ציון. שלום וברכה, מה שלומך? אני בטוב, אני מקווה שגם אצלך, ברשותך, דוקטור בן ציון, אנחנו נתחיל את הפרק הזה של הפודקאסט, באישי ובפרטי. בנקודת הזמן הנוכחית, מבין כל נפגעי הנפש כתוצאה מאירועי השבעה באוקטובר, והפינוי ההמוני שהגיע מיד אחר כך בדרום ובצפון, דוקטור, מצבם של מי מהנפגעים הוא המורכב ביותר? תראה, קשה מאוד לענות לשאלה הזאת, כי יש אנשים שהפגיעה בהם הייתה עצומה, מחבלים מול העיניים, הגנו על הבית בעזרת אקדח, ראו מסביב מראות זוועה, והפגיעה בהם יחסית קלה, מול אנשים שרק שמעו ברחוב ולא ראו שום דבר, היו בממד, מסוגרים, ואחרי זה פונו לבית מלון באילת, שהפגיעה שלהם היא קשה מאוד. הדבר הזה מאוד מאוד תלוי בהרבה מאוד גורמים, כמו כמה חשיפות קודמות היו, כמו האם יש איזשהו רקע נפשי קודם, דיכאון, חרדה, כל מיני אירועים במשפחה, אתה יודע, אירועי חיים שקדמו לזה. זאת אומרת, קשה מאוד לעמוד מראש או לנבא מי ייפגע יותר, מי יבריא יותר בקלות. זה דברים שהם באמת מאוד מאוד מורכבים, והמחקר לא מצליח להגיד, אתה יודע, שאדם זה וזה יבריא במהירות מול אדם זה וזה שישאר פגוע לשארית ימי חייו. הבשורות הטובות היא שהרוב הגדול, למעלה מ-70% מהאנשים, מחלימים מפוסט טראומה. בפרספקטיבה של עוד מעט שנה שחלפה, יש פרופיל אישי מסוים של מי שהצליחו להתמודד עם האירועים בצורה טובה יותר, נשים מול גברים, מבוגרים מול צעירים, ישראלים ותיקים מול יוצאי חבר העמים, קיבוצניקים, מושבניקים. תראה, קשה לי מאוד להגיד, אתה יודע, זה מאוד מוגבל למה שאני רואה בעצמי, אין איזה סטטיסטיקות מאוד ברורות, אבל אני יכול להגיד לך שיש אנשים עם חסינות יותר גדולה, בעיקר אנשים שבאו מקהילות חזקות, ממשפחות חזקות, אנשים שלא היה להם רקע קודם של טראומה, או שכן היה, אבל הם עשו איזו צמיחה פוסט-טראומטית, אנשים שקמו משבר, מצליחים הרבה פעמים לקום משבר עוד פעם, אבל אחרים, דווקא השבר הזה הוא כבר הקש ששבר את גב הגמל. אני ראיתי אנשים מכוחות הביטחון, שוטרים, קאבה, מדה, אנשים שרגילים לראות טראומות, תאונות דרכים, דברים הכי הכי זוועתיים שפשוט נשברו, ולעומת זאת ראיתי אנשים שהלכו להתנדב בזקה, התעסקו עם חלקי גופות ויצאו מהדבר הזה יחסית במצב סביר לגמרי, עשיתי להם קבוצה להתמודדות, וחלק גדול מהאנשים כאילו לא... תמיד זה אנשים שמדיגים אותנו, אלה שלא עושים שום תגובה, אבל יש כאלה שהגיבו, אבל בתגובה יחסית מתונה. דוקטור בן ציון, מדברים הרבה על פוסט-טראומה. אתה נמצא בחזית הטיפול בנפגעי הטראומה, פוסט-טראומה מהשבעה באוקטובר. תוכל לתאר לנו
עבורנו, מי שאינם מבינים את ההשפעות האישיות, הרגשיות שאתה פוגש אצל הפגועים, איך הטראומה הזאת בכלל באה לידי ביטוי בחיי היומיום שלהם? בדרך כלל פוסט-טראומה מתחילה מטראומה, ויש מה שנקרא תגובה ASD, Acute Stress Disorder, זאת אומרת שהיא תגובה חריפה של התנתקות, של חזרה עוד ועוד לאירוע, של חוסר יכולת להירגע, של דופק גבוה, לחץ דם שעולה, נשימות, בן אדם שמאוד מאוד בלחץ. מצד שני יכולים לראות שהרבה מאוד מאנשים שיש להם ASD, הם זהו, מחלימים ובזה נגמר העניין. בדרך כלל אם הטראומה נגמרה, כאשר טראומה היא מתמשכת, אנחנו רואים יותר prolonged stress disorder, ובשלב מסוים בחלק מהאנשים, יש כאלה שאומרים ברבע, יש כאלה שאומרים בשליש, מופיע פוסט-טראומה. פוסט-טראומה זה בעצם מצב שבו בן אדם לא יכול לחזור לשגרה, הוא חוזר שוב ושוב למראות, הוא עסוק בזה כל הזמן, הוא לא יכול לסבול שום דבר שמאזכר את הטראומה, למשל טריקה של דלת, יריות, למשל אנשים, עבדתי ביום שישי בתל שבע, אני עושה שם מרפאה, ואנשים לא יכולים לסבול את היריות בחתונות, אנשים שהיו קורבנות של השבעה באוקטובר, בכל מיני תצורות, והם לא יכולים לסבול את היריות שיש שם בחתונה. אנשים לא יכולים לסבול קול של אופנוע, יש אנשים שלא יכולים לראות טנדר טויוטה לבן, או בכלל את המילה טויוטה, או את הסימן של טויוטה. יש אנשים שלא יכולים לסבול את הקולות של דפיקה על דלת, כן? כי דפקו שם המחבלים על דלתות. זאת אומרת, יש קושי להיחשף בכל מאזכר של הטראומה, בכל משהו שגורם לטראומה להופיע איזשהו תזכורת לטראומה. בנוסף לזה, יש לאנשים ניתוק. הם מנותקים מהמשפחה, מהעבודה, מתקשים להתרכז, מתקשים לתפקד כמו בחיי היומיום של לפני האירועים, הם הרבה פעמים מתכעסים בקלות, יש להם מה שאנחנו קוראים סף גירוי נמוך, כל דבר מתסכל, כל דבר מרגיז, כל דבר מעצבן, והרבה פעמים יש הרבה התקפי זעם, לפעמים בכי שבא מעצמו, רגישות מאוד מאוד גדולה לכל דבר, יכולים לפקוט מסתם לראות איזה פרסומת בטלוויזיה, רגישות מאוד גדולה לחדשות, כל דבר מבהיל, כל דבר מלחיץ, הרבה פעמים יש כמובן כל מיני תופעות של דיכאון, של חרדה, לפעמים מחשבות שו ממש, שהולכים לתקוף, שמשהו רע הולך לקרות לי כי אני מקולל, עוד הרבה מאוד סימנים, אבל זה ככה בקליפת אגוז. הבן שלי לא מתפקד, הבן שלי לא יוצא מהחדר, הבן שלי ברח מהארץ שבועיים אחרי מה שהוא עבר בנובה. כשהבאתי אותו ארצה, הוא ישב על המרפסת עם סכין ימים ולילות. אמא, שלא ירצחו לי אותך, שלא ירצחו לי אותך. אני אכלתי אותו, הוא בן 30. אני אכלתי אותו עם כפית. אני גידלתי בן לתפארת מדינת ישראל וקיבלתי שבר כלי. דוקטור, בכמה אנשים מדובר? אנחנו מעריכים שתהוגשו לביטוח הלאומי קרוב ל-100,000 תביעות של איבה. וזה כנראה עוד רק חלק קטן, כי האנשים הממש פגועים, אין להם כוחות להתארגן ולהגיש תביעה. אני מעריך שבסופו של דבר זה יגיע למעל בוודאי 100,000 איש, אולי 130, 140, 150,000. זה כמות מאוד מאוד גדולה. איך זה יכול להיות? אנחנו ההורים, אנחנו כל כך הרבה הורים, אני בקבוצה של כל כך הרבה הורים, שלא מקבלים הכרה ולא מקבלים עזרה ולא טיפול. ואני לא היחידה, אני לא הרי היחיד, יש כל כך הרבה הורים כמוני שעזבו מקומות עבודה, שומרים על הילדים כדי שלא ימותו. כדי שלא ימותו. האם יש דבר כזה צמיחה פוסט-טראומטית? וגם, מה ניתן היה ללמוד וליישם מההתמודדות הנפשית של שורדי אסון מגדלי התאומים בניו יורק? כבר ממשיכים עם זה. בינתיים אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לעמוד שלנו ביוטיוב, ספוטיפיי ובאפל פודקאסט, ללחוץ על מעקב או פולו, ולדרג אותנו 5 כוכבים. אהבתם את הפודקאסט?
חכו שתשמעו מה יש למומחים שלנו לחדש לכם. יעדי הקיץ החמים מחכים לכם במחירים של הרגע האחרון. ייכנסו עכשיו לאתר איסטה או חייגו 03, 7x7 ותתחילו להירוז, כי חופשה מעולה מתחילה עם איסטה. עבורכם כאנשי מקצוע, רופאים של תחום הנפש, יש איזה מקרה מבחן מהעבר, מהעולם, שאפשר ללמוד ממנו על ההשפעות קצרות הטווח, ארוכות הטווח, במספרים האלו, על פגועי נפש מהאירועים מאז השבעה באוקטובר? תראה, האירוע הכי נחקר הוא האירוע של ה-9-11 האמריקאי, של 11 לספטמבר, שבה נפלו שני מגדלי התאומים. יש הרבה מאוד מחקר על כוחות הביטחון, על אנשים שהיו בסביב, על אנשים שהיו במטוסים, שהיו בפנטגון, ומשם יש נתונים שחלק הארי של, של האנשים בסופו של דבר מחלימים. מדברים על בערך שליש מהאנשים שמחלימים לגמרי, ועוד חצי מהאנשים שיש תופעות פוסט-טראומטיות קלות, אבל מתפקדים, חוזרים לתפקוד, וחלק מאוד קטן, סדר גודל של היתר, 10%, משהו כזה, הם פוסט-טראומטיים קשים, ובעצם המחלה, הם יישאו את הצלקת הזאת, או את העול הזה לשארית ימי חייהם. אנחנו צריכים אבל גם להגיד שמהצד השני קיימים בערך 2-3% מאנשים שאצלהם יש צמיחה פוסט-טראומטית. אנשים שבעצם הטראומה משמשת להם איזושהי מדרגה, איזו מקפצה שמביאה אותם לתפקוד יותר גדול, יותר טוב מאשר שהיה קודם, ודי לנו לראות את מה שקורה עכשיו במשחקים הפרלימפיים, כי האולימפיאדה, מה שקראו פעם אולימפיאדת הנכסים, שאתה רואה אנשים מאוד פגועים, שפתאום משחקים טניס, ועושים טייקוונדו, וג'ודו, וקייקים, וקנו, ורצים, וסוחים, עם הקריטות גפיים, עם הפגיעות האלו ואחרות. זאת אומרת, זה בעצם אנשים שבעצם החליטו לא להיכנע, ובעצם זה יקפיץ אותם למקום אפילו שהם לא היה קודם, לפני שהם נתקפו במחלה, בטראומה, או באיזשהו אירוע מכונן כזה אחר. דוקטור, זורקים הרבה, בין היתר גם בשיח הציבורי, ברשתות החברתיות, אפילו בחלק מהדיונים בוועדות הכנסת, את נושא האובדנות, ניסיונות או מקרי התאבדות של פגועי נפש, כתוצאה מאורי השבעה באוקטובר והלחימה. אתה כאיש מקצוע, מזהה באמת עלייה משמעותית במקרי התאבדות, עם זיקה ברורה לשבעה באוקטובר? תראה, אנחנו קודם כל לא רואים עלייה באובדנות, זה שאמרו שהיה הרבה מאוד מנפגרי הנובה, מישהו אמר את זה בכנסת, הלכו ובדקו במשרד הבריאות, אין שום עדות כזו. יש בוודאי יותר דיכאון, ואחד מהתולדות של דיכאון זה לצערנו גם אובדנות. יש שימוש יותר בסמים, בחומרים פסיכואקטיביים, וגם זה לפעמים מוביל לאובדנות. אז כמובן שברגע שיש עלייה בדיכאון, בשימוש בחומרים, יכולה להיות גם עלייה באובדנות. מהצד השני, אנחנו מפעילים במדינת ישראל תוכנית מאוד מאוד נרחבת למניעת אובדנות. אנחנו מנסים לעלות על האנשים האלה מוקדם, אנחנו מנסים שאנשים בסביבתם, שאם יש מישהו שמדבר על אובדנות, שהוא נראה מאוד מדוכא, שיש סימנים מעידים לכך שהוא מתכוון או מתכוונת לשלוח יד בנפשם, אז לדווח, כי אתה יודע, במיוחד אצל חבר'ה צעירים לא יפה להלשין, אז אנחנו מלמדים שזה על כזה דבר יפה וטוב וצריך להלשין, כי זה לא הלשנה, זה בעצם עזרה לאדם, ואנחנו מצליחים למנוע הרבה מאוד מקרים של אובדנות. כמובן שזה לא, אנחנו לא חסינים לדבר הזה, אבל בוודאי שבתקופות קשות לאנשים שקשה להם, נעשה להם קשה עוד יותר, ולכן הסיכון לאובדנות בוודאי עולה. למערכת בריאות הנפש בישראל, בכל הרבדים שלה, יש בכלל את היכולת להתמודד עם אירוע כל כך גדול, אירוע פתאומי, ברמה שהיא מקצועית נאותה, להכיל אירוע כזה? לצערי, השבעה באוקטובר פגש מערכת בריאות נפש מוכה, מורעבת, לצערי הרב, הרבה מאוד רופאים
לא באו לפסיכיאטריה, זה היה מקצוע פעם במצוקה, ולכן קיבלו מענקים כדי לבוא, וחסרים המון פסיכיאטרים והמון פסיכיאטרים של ילדים, וגם חסרים במערכת הציבורית פסיכולוגים, עובדים סוציאליים. אנחנו נקטנו בשירותי בריאות כללית בשורה מאוד גדולה של צעדים כדי לנסות להתגבר על הפער הזה, כולל התקשרויות עם כל מיני ארגונים שלהם כן היה כוח אדם, כולל הכשרה של מה שנקרא מאמני חוסן, לפסיכולוגים ועובדים סוציאליים שלא הוכשרו בעבר למה שנקרא עבודה קלינית, והם עובדים לפי פרוטוקולים מאוד מאוד מובנים. עכשיו הסתיים המחזור השני של מאמני החוסן, ואני יכול להגיד לך שלמשל במרפאה בשדרות יש לנו היום שניים, ועוד מעט יהיו שלושה מאמני חוסן שמאוד מאוד עוזרים לנו. אנחנו מנסים ככל האפשר לעשות יותר טיפולים קבוצתיים דרך קבוצה. הטיפול, לא רק שיש הרבה מאוד הוכחות שלא רק שהטיפול הוא לא פחות טוב, אלא הוא אפילו לפעמים יותר טוב, שאתה שומע אנשים אחרים שותפים לצרה, זה לפעמים עוזר לך גם עם הצרה הפרטית שלך. ואנחנו מנסים לגייס עוד ועוד כוחות. אנחנו גייסנו אנשים שכבר יצאו לפנסיה, שחזרו לשמחתנו מהפנסיה ואישו מרפאות. היות ואנחנו רשת של שירותי בריאות כללית, אז יש לנו שני בתי חולים פסיכיאטרים בגאה ובשלוותה, אז הם ירדו לים המלח ועכשיו יורדים לשדרות לעזור לנו, ועושים טיפולים מרחוק, כך שמטופלי הכללית בדרום מקבלים את השירות דרך וידאו ודרך זום, בעצם כאילו שהם יושבים ממש מול הפסיכיאטר, ככה המרכז עוזר לדרום ודרך אגב גם לצפון. אבל להגיד לך שהטיפול הוא מיטבי, אנחנו נותנים מעט טיפול להרבה אנשים, והיינו צריכים לתת הרבה טיפול למעט אנשים, אבל אנחנו נצטרך עוד ללקק את הפצעים שנים רבות. תמיד אומרים, אתה יודע, לימדו את ה... כתבים כשיש פיגוע להגיד לשמחתנו לא היו נפגעים בגוף, כן, אבל בזה מובלע שהיו כן נפגעים בנפש. ואנחנו עוד מטפלים באנשים, אני מטפל באנשים שהם עוד היו בפיגועים בשנות ה-70 ובשנות ה-80, האוטובוסים מתפוצצים, כולל כאן בדרום, כן, אנשים שהיו בפיגועים של האוטובוסים בבאר שבע, של המחבלים המתאבדים, אנחנו עדיין מטפלים בהם עד עצם היום הזה. אז המערכת, א', קשה לה עם אלה שהתווספו, ויהיה לה קשה לאורך זמן לטפל בכל האנשים האלה. אנחנו מפעילים טכנולוגיות אלו ואחרות, אבל להגיד לך שאנחנו מצליחים בגדול וכולם יקבלו את כל מה שהם צריכים לקבל בזמן הקצר ביותר, לצערי התשובה היא שלילית. ומהפרטי ללאומי, ברשותך דוקטור בן ציון, ישראל כחברה וכמדינה נמצאת בפוסט טראומה? אני חושב שכן. קודם כל, אנחנו נכנסנו לאירועים האלה מאוד משוסעים ומפולגים. נכנסנו עם חברה שהתמיכה הקהילתית לא הייתה בשיאה, אבל כמו לביאה שקמה מהזה, אנחנו כן ראינו ארגונים אזרחיים שעשו פשוט עבודה מדהימה. אנחנו רואים אנשים שהתגייסו למילואים ועושים מילואים מאות ימים, נשים, אמהות לילדים, שחזרו לתפקידי הקצונה שלהם והתפקידי הנגדות שלהם. זאת אומרת, אחד הדברים, זאת אומרת, מצד אחד אנחנו בטראומה, אבל מצד שני אני חושב שגם בחלקים מאוד גדולים יש גם צמיחה פוסט-טראומטית. לצערי אני חושב שיש בעיה מאוד קשה של מנהיגות שרואה את העם שקשובה לצרכים, ויש ממשיך הפלגנות וההתקטננות נמשכת. צריכים לקחת בחשבון שלזה מצטרף הטראומה הכלכלית. יש אנשים שהעסקים שלהם סגורים, יש אנשים שעדיין עקורים מהבתים שלהם. תושבי הצפון, אנחנו מטפלים פה בדרום באנשים שהתפנו מהצפון, בחלק מבתי המלון, בכל מיני צורות הלנה אלו ואחרות. אני פוגש גם בערבה ממשפחות כאלה. אז הטראומה הפיזית והעקירה מהבית והקושי הכלכלי, כל אלה הולכים יחד ונעשים לאיזה אמלגם מאוד מאוד כבד.
פעמים רבות הושבו אירועי 7 באוקטובר לחלק מזוועות השואה. החיבור הזה, הקונטקסט ההיסטורי, הוא עושה טוב לשיח ההתמודדות הנפשי, כי הרי מספר עצום של שורדי שואה הצליחו להשתקם, הצליחו לבנות חיים מלאים, אפילו חיים טובים, בשנים שאחרי מלחמת העולם השנייה. תראה, כבן לניצולי שואה ולמשפחה של שורדי שואה, אני חושב שכל השוואה של איזשהו אירוע, קשה ככל שיהיה, לא מתקרב למה שהיה בשואה. אנחנו צריכים לדבר על שנים של רצח, הרעבה, ניסיון בעצם להכחיד עם, להכחיד אתניות מסוימת. ולכן אני לא חושב שאפשר להשוות, אבל מה שאפשר ללמוד מהשואה, זה שכן אפשר לקום מזה, ואפשר, אנשים שהקימו את המדינה הזאת, אנשים שבאו מעיראק, מהפרוד, אנשים שבאו מדרום אפריקה, מצפון אפריקה, מארצות הברית, ממקומות שבהם התעללו בהם בדרכים אלו ואחרות, אנשים קמו מזה, אני יודע, אנשים שיצאו מהכלא בארגנטינה שהיו מתנגדי משטר, שאנחנו טיפלנו פה בכמה אנשים יהודים שנאסרו כי הם תמכו, התנגדו לאפרטהייד בדרום אפריקה, אנשים שבלוב, במרוקו, בכל מיני מקומות שהתעללו בהם. זאת אומרת, השואה הזאת היא שואה של כל העם הזה, וקמו מזה, ועשו, ותרמו, והקימו, זאת צמיחה פוסט-טראומטית כעם, היא אולי יותר גדולה מהאחוזי הצמיחה הפוסט-טראומטית שיש לנפגעי הפוסט-טראומה שאנחנו רואים בעין. דוקטור בן ציון, הטיפולים לשורדי הנובה, הם מתקרבים לסיומם, והם ממש מתחננים שהמדינה תעזור. נזכיר, שורדי שורדות המסיבות גם ברעים, הם מקבלים עד 36 טיפולים נפשיים. עכשיו, הרבה מהם הגיעו למכסה, או שהם מתקרבים לסיום. אפשר בכלל לכמת את כמות הטיפולים למי שעברו אירוע כזה, או שהמספרים פה פשוט לא מתחברים למציאות? המספרים האלה הם אינם מדויקים. הם קיבלו איזושהי מכסה שהיא לא הייתה מכסה שלהם כמבוטחי קופות, אלא בעצם איזשהו טיפול, איזה אקסטרה שנתנה להם המדינה, וחלקם החיילים יקבלו את המשך הטיפול במשרד הביטחון, האזרחים יקבלו את הטיפול בקופות החולים. אנחנו לא שמים על אנשים מכסה, אנחנו נותנים לאנשים את הטיפול שנדרש. לצערנו אנחנו לא נותנים את מקסימום הטיפול, אנחנו נותנים את הטיפול שמאפשר או שנצרח על ידי האדם הספציפי. המתחמים והחוות שעשו לנפגעי הנובה וזה, עד כמה שאני מבין, הם על סף סגירה, אבל זה לא שאנשים האלה יפסיקו לקבל טיפול. המכסה הטיפולית הזו שניתנה להם לא מהקופות, לא מה, זה למשהו שניתנה המדינה, או שקיבלו חלק גם ארגונים שנתנו את זה בהתנדבות, אם זה ייגמר, אנחנו נטפל בקופה כמו שאנחנו מטפלים בכולם. לסיום, דוקטור, מה הלקחים העיקריים שלמדת אתה, כפסיכיאטר הראשי במחוז הדרום, מההתמודדות עם אירועי השבעה באוקטובר? איך הניסיון הזה שינה את הגישה שלך, אולי הגישה המקצועית, לטיפול בטראומה, בפוסט-טראומה? תראה, אנחנו למדנו הרבה מאוד תוך כדי עשייה. מה שקרה בבית חולים סורוקה בשבעה באוקטובר, אין לזה אח ורע בכל תולדות בתי החולים. מה שקרה לנו בקופה, אין לזה, אין תוך זמן קצר להתארגן לכמות כזאת של אנשים. אז קודם כל למדתי שאנחנו יכולים להתארגן. אנחנו הקמנו בים המלח מרפאה לבריאות הנפש שטיפלה באנשים, באילת הקמנו מרפאה מפוארת של המפונים באילת, נתנו טיפול במלונות, נתנו טיפול בכל איפה שאנשים התקבצו, במצפה רמון, במלונות סביב שדה בוקר, בכל איפה שאנשים היו, נתנו לאנשים את הטיפול בכל מקום אחר שהם התפנו אליו, כי חלק התפנו לקרובי משפחה. אז קודם כל למדתי שאפשר להתארגן.
הדבר השני שלמדתי זה שיש רוח ההתנדבות לא פסה, פנסיונרים, אנשים שכבר מזמן לא בתחום, באו, התחילו לעזור, תמכו, עזרו בעצה, יהודי העולם, אנחנו כל מיני פסיכיאטרים מובילים בעולם בפוסט טראומה, התנדבו, נתנו קורסים מזורזים, נתנו עצות, דיברנו בינינו מה אפשר לעשות, איך אפשר להתמודד. אז זה ככה במישור קודם כל של הקופה ושלנו כמערכת פסיכיאטרית. במישור האישי למדתי זה שאתה מכשיר את עצמך, זה שאתה ותיק, מאוד עוזר לטפל באנשים האלה, כי החברים הצעירים שלי, העובדים שעובדים איתי, היו צריכים הרבה מאוד עזרה ותמיכה, ויש משהו גם שהוותק וזה שכבר ראית שאנשים קמים מזה, והאופטימיות שאתה עוזר לאחרים, יכולה מאוד מאוד לעזור. אני יכול להגיד לך שכמות הסיפורים, כמות הסבל האנושי, העצב שאתה רואה, זה באמת כמות שאני לא חשבתי שאני אראה בימי חיי, ואני מאוד משתדל גם לתמוך באחרים, אבל גם לקחת לפעמים איזה פסק זמן קטן, לקחת איזו חופשה קצרה ולנסות לגמרי להתנתק כדי שאני אוכל לעזור לאחרים, ואותו דבר אני מציע וכמעט מכריח את אנשי הצוות שלי. תודה לפסיכיאטר הראשי של שירותי בריאות כללית במחוז הדרום, תודה לדוקטור צחי בן ציון. תודה אדוני. תודה לך רועי, ושנדבר בשמחות. ועד כאן הכותרת להפעם. אם עדיין לא נרשמתם, לעקוב אחרינו באפל, ספוטיפיי או יוטיוב, כדאי לכם. מוזמנים גם לדרג אותנו 5 כוכבים, להגיב לנו על מה שאתם חשבתם על הפרק. את הכותרת אפשר כמובן למצוא גם באתר ynet או באפליקציה, בנייד וברכב. ואם כבר הגעתם עד כאן, אתם יותר ממוזמנים להזין לפרק נוסף שלנו על התושבים המפונים בצפון. חפשו את הפרק, הצפון על הסף, האם ישראל מוכנה למלחמה בלבנון? תחקיר והפקה ועריכה, עדן דודו וגיא סלם, אני רועי כץ, נשתמע.